התוכנית משודרת בחסות כל האנשים הנפלאים, הטובים, החמודים, המתוקים האלה, המדהימים האלה שאשכרה עוזרים לנו, ואני מקווה שגם אתם תצטרפו בייחוד עכשיו לרגל המצב שאנחנו הולכים לעשות הרבה יותר סטרימים. באמת, אפילו אם זה ללכת לשנייה אחת ולשים לנו 50 סנט בפייפל שלנו, או אם אתם רוצים, אז אפשר כמובן ללכת לפייטריון ולשלם לנו על כל סטרים. יאללה. אז מרוול, וואו. יצא לך לראות את זה. למה שאלתי על ה-N-word? כן, כן, הבנתי עכשיו למה. אוקיי. וואו, אני לא יודע... תראה, אני... לא, אי אפשר לדבר על הקומיקס החדש של ספיידרמן, אנחנו מדברים על ה-New Warriors. ספיידרמן עכשיו. אוקיי, בואו, אז שנייה, צריך לשים כאן איזה משהו, שוב, אתם תצטרכו לראות את זה בזה, אוקיי, באוטו. זה בסדר, ראיתי את זה כבר כל כך הרבה. לפני שאתה שם, הכמות דאונוווט שהסרטון שלהם קיבל, זה כאילו איזה 240 אלף דאונוווט מול 3,000 אפוווט. תשלח לי את הסרטון, כי כאן יש את החלק הקצר, טוב? או שזה זה ה-27 שניות? לא, לא, יש אחד יותר. אוקיי, טוב. תנו לי רק לשים את זה שאנשים יבינו על מה אנחנו מדברים. Snowflake and Safe Space are the twins, and their names are very similar to Screen Time. It's this idea that these are... אופס. איזה קטע זה? מה שאמר ול... Twins. Snowflake and Safe Space are twins, and their names are very similar to Screen Time. It's this idea that these are terms that get thrown around on the internet. Safe Space is kind of a big, burly, sort of stereotypical jock. He can create force fields, but he can only trigger them if he's protecting somebody else. Snowflake is non-binary and goes by they, them. Snowflake has the power to generate individual crystallized snowflake-shaped... אוי, כאלה חמודים. היי, גדול. כן, אין לי כאן את הזה, אם תמצא את הסרטון המלא, אם מישהו יכול למצוא ולשים, זה יהיה אחלה. אני אגיד לך רק מה, אני מסתכל על זה, והדבר שהפריע לי מהתחלה, לפני שהתחלתי כאילו גם להיכנס לזה, דבר אחד ממש הפריע לי, הציור גרוע, כאילו מדובר בקומיקס ברמת ציור בינונית מינוס, לגמרי. זה באמת, כאילו, אני מודה, זה ממש ככה. באמת? לא, זה התחיל, זה מההתחלה, כן, זה אחוש הרמות האמיתי, זה קומיקס אמיתי שנקרא The New Warrior, שהקטע החשוב ביותר בו זה שכולם חברי LGBT, כולם, יש לך שמות שהם Snowflakes, Screen Junkie או משהו כזה, Safe Space. בואו נעשה, New Warriors, Marvel... New Warriors, שיראו את כולם. האמת שיש. אתם חושבים שהיוצר שלהם הוא נשוי ואשתו בוגדת פה? לא, אני אגיד לך מה, תקשיב את הקטע החזק. היוצר שלהם הוא באמת סטרייט, והקהילה ה-LGBT יצאה נגד הקומיקס, ולמה? כי הם לא מוכנים שסטרייט לבן פריבילג יכתוב את הקומיקס שלהם. נכון, כי הוא עושה להם סטרייט פליינינג. אבל מה שאני הכי אהבתי, האמת היא, המילה המדויקת היה, הם לא מוכנים שסיס ייצג אותם, אבל מה שנורא אהבתי, זה שיש לנו... סיספליינינג. כן. סיספליינינג. הם דוחים את התוכן שלו, בגלל הנטיות המיניות שלו. אוי, זה כל כך... רגע, אתה רוצה שנייה, בד וולף, מאחר ואני ואתה דיברנו על זה, אתה רוצה להציג כאן את הדמויות ו... כן, אז כן, כמו ש... אלה תאומים, נכון? המתחבקים האלה. כן, זה משהו... אז זה גילוי הריות. כן, אז זה נכון, זה באמת ריבוט, כמו שעידן אומר לקומיקס ישן שנקרא New Warriors, שדרך אגב, לא היה הרבה מאוד זמן לא שמו New Warrior חדש, ועכשיו הם עשו את זה בסימן Woke to your face, אז יש לנו כאן את הבחורה שאני לא יודע אם שמתם לב, כל הגברים יש להם כאילו רזים, יפים, חטובים, חוץ מהאישה, כי זה הקו עכשיו של מרוול, גבר עדיין צריך להיות שרירים, שישקוביות, נשים
צריכות להיות שמנות ומגולחות בצדדים. לא, לא מגולחות. לא. כן, אני פרוויה יושקנטוז, תמות. איזה דאבה. אבל היא דאבה אסיאטית, אז זה בסדר, זה... היא לא אסיאטית, היא אינדיאנית, למען האמת. לא אינדיאנית, היא נייטיב אמריקן, חתיכת גזען. גזען, כן. אבל הבעיה שלי באמת היא עם הכתיבה הממש עצלנית של הסיפור הזה. רגע, מי זה צייקלופס הזה? אז זהו, סקרין ג'אנקי, או כן. עכשיו, הוא קיבל את הכוחות שלו, אני לא צוחק, הוא קיבל את הכוחות שלו מגז אינטרנט. גז אינטרנט. מה זה הקפצתנית הזאת, מגז אינטרנט? תגידו לי, כאילו, מה, הם ראו פריקזויד ואמרו, אה, מגניב, בוא נעשה אותו דבר. היי, פריקזויד הוא סבבה. פריקזויד כן, אפילו, אבל אפילו פריקזויד קיבל את הכוחות שלו ממשהו יותר אמין מגז אינטרנט. גז אינטרנט, אוקיי, כן. אבל מה אתה רוצה ממרוול? הם לא מתעסקים בלייצר סיפורים טובים, הם מתעסקים בחינוך מחדש. לא, בדיוק. בחמש שנים האחרונות, כל מה שמעניין את מרוול, זה לא למכור, כי... זה לעשות אינדוקטרינציה. נכון, אבל העניין שאף אחד לא יקנה את החרה הזה. גם האנשים שבעד החרה הזה לא יקנו את החרה הזה, כי זה קומיקס גרוע. אוקיי? אין כאן סטורי ליין, כל הסטורי ליין מתבסס על פני הזה שהם מקבלים את המיניות ואת השונות שלהם, ומה להזזל יש לה, כאילו, הכוחות שלה ניתנות לה מתיק גב ופאוט של חייזרים, כאילו... רגע, מי, עכשיו אנחנו מדברים על ה... על ה... על ה... על המלאה. הדמפה, כן. לא, לא, זה לא מלאה, חמוד. אני מחבב מלאות. לא, אתה עושה פאצ'ים. זה לא מלאה. אתה עושה פאט שיימינג. לא, היא עשתה לעצמה פאט שיימינג. כן, הצייר עשה לה. לא, כן, הצייר, אבל אם מישהו כזה נגיד רוצה לא לעשות לעצמו, אז שלא ישים את עצמו על קאבר של מגזין. תקשיב, זה פשוט בזוי, זה פשוט ביזיון הדבר הזה. כאילו, הם צריכים להפסיק עם זה. אל תדאג, המחירות כבר ירדו כל כך, זה יפסיק. אבל זה לא מעניין אותם, כי אל תשכח, הם נקנו על ידי דיסני, ודיסני, הדבר האחרון שמזיז להם, זה הקומיקס, כי זה אפילו לא בליפ ברדאר שלהם, מבחינת ההכנסות. זה כלום. הם קנו את זה בגלל המרוול, ה-MCU, או יותר נכון, ה-MCU. שגם כן אגב. שימו לב שב-MCU, ב-MCU הן נשארות כוסיות. אף אחד לא ישים את בלאק ווידו שמנה ב-MCU. אז רגע, אז מה עם זאת? מה זו, יש כאן עוד איזה אחת בצד. לא, זה גבר. אתה צריך, היא קיבלה, את יופי, בלבלת אותי. Did you assume it's gender? כן. קודם כל, כן, כי הוא ביינרי. אז כן, how dare you? כל הקטע שלו באמת זה שהוא ביינרי, והוא קיבל... לא, נון ביינרי. לא, נון ביינרי. מה ההבדל? Whatever. שזה ההפך. שנייה, מישהו שואל כאן מי הרעים בקומיקס, אני חושב שגברים לבנים סטרייטים, אני לא בטוח. כן, הקורא הוא הרע. אבל שנייה, בואו אני אגיד לכם למה זה, כמה הכתיבה כאן עצלנית. מעבר לאינטרנט גאס, או לקוחות של סנופלייק וסייף ספייס, שסייף ספייס יכול ליצור שדה כוח רק סביב אנשים אחרים. אגב, אני הולך לשנייה ואני בא, כן. אני מקשיב לך. זה שהכוחות שלה, אתה יכול לדעת שזה גבר כי הוא רזה ויש לו קווי שרים, אחרי האישה, אם הוא היה שמן. אוקיי, אתה יכול להסביר לי למה הוא מחבק את אחותו בצורה כזאת שכאילו... אחיו, זה אחות? אני לא בטוח כבר, אני... הם תאומים, זה מה שהוא אמר, הקרח. כן, נכון, הם תאומים ויש להם זה, ותשמע, מי אתה, love is love, מי אתה תגדיר? לא, אבל אתה מבין ש... Love is love. אבל זה הנקודה של כל הדבר. Love is love. כי הם דוחפים לדברים האלה.
נכון? אתה יודע שאומרים מה הוליווד ופדופילים, כאילו מה הקשר בין הוליווד ופדופילים? מה הקשר? שאומרים שהוליווד מעודדת פדופיליה וכל ה... אתה יודע, כל מה שקורה עם עם הרווי ויינסטין וכל הדברים האלה, ואיך קוראים לו השני, אפסטין, כל היהודים האלה. שכאילו, תראה, יש אנשים שאומרים שהכוונה שלהם זה להפוך את הפדופיליה וסטיות מיניות לדבר שהוא נורמטיבי, ואתה יודע, הפדופילים הם רק בני אדם, ואסור לשפוט. תשמע, יש כזאת מפלגה בשוודיה, אם אני לא טועה. אחד מהמדינות הסקנדינביות, יש להם אשכרה מפלגת הפדופילים, זה יזוי לחלוטין. הרבה, אז אתה רואה את התמונה הזאת, ואתה רואה שני תאומים, כאילו, אמורים להיות תאומים, תראה את הפאקינג חיבוק הזה, זה... זה חיבוק לבת זוג, אין ספק. אז כן, אבל... יש כאן הסנפת שיער, נשיקה, זה חיבוק לבת זוג. אבל זה ההידן אג'נדה, אתה מבין? כן. כאילו, עזוב עכשיו את השמנה הזאת והדביל עם האינטרנט. לא, אבל כל זה פחות מטריד אותי. אני לא יודע למה אתה קורא לזה הידן אג'נדה, זה לא הידן. They in your fucking face, כאילו. לא, אני אומר שהם רוצים לעודד, הם מעודדים גילוי עריות. כן. אז רגע, אבל מי אלה? אלה? שנייה. אז הלבן מאחורה, וזה כאן ה-C של ה-Lazy Writing, יותר מאינטרנט גאס, הם טוענים שהוא קיבל את הכוחות שלו מ-Blood Fusion, ממורפיוס, זה הערפד בספיידרמן. שנהיה הערפד כי הוא שתה מהדם של ספיידרמן, לא משנה עכשיו. אבל זה לא בגלל שהוא שמע יותר מדי כיס, אוקיי, סבבה? לא. כן, סיבה אחרת באופן מפתיע. אני רק רוצה להבין, מורפיוס הפך להרפד, כן, זה הקו להחשבה, ואז הוא אמר, אני רוצה להשמיד את כל האנשים בעולם, ואז הוא אמר, רגע, אבל לפני, בואו נלך לתרום דם. ואף אחד בהתרמת דם לא שם לב שהוא נראה קצת מוזר. אני לא יודע, כאילו, מה בדיוק היה... בסדר, כל מרוול מלא ברתקונים ו... לא, אבל זה לא עניין רתקונים וזה, זה פשוט lazy writing. היי, don't give a fuck. אבל רגע, זאת כוסית, חוץ מזה שיש לה, כאילו, שהיא לא בסטי, היא סבבה. זאת סטארפייר, לדעתי. רגע, אבל זה... מי אלה? זה הישנים, לא? זה הישנים. זה הישנים. זה הישנים. אז הוא גם כן נראה כמו כיס, הם לקחו את הזה? מה? לא, לא, זה... אלה הישנים. אלה הישנים, זה לא... מקדימה זה החדשים. כן, זה אמור להיות כאילו... הבחור עם... ה-New Warrior. כן, הבחור עם הקסדה, עם הצבע פנים הלבן, זה מי שכביכול מחליף, זה מי שסייף ספייס החליף אותו. אוקיי. אוקיי, שנייה. אתם מסתכלים על הסקייפ או שאתם מסתכלים ביוטיוב? סקייפ. אני מסתכל גם וגם, יש לי את שתיהם פתוחים. אוקיי, אז בסקייפ, מי זה הבחור כאן במסכה הלבנה מימין? מאחורה, יש לך ארבע דמות מאחורה. מאחורה. מאחורה זה הישנים, זה מי שהיה ה-New Warriors, הם מוחלפים על ידי הארבע מקדימה, ה-New Warriors. למה לא אמרת? אוקיי. נפל הסימן. אני חשבתי שזה היה... שים לב, יש לך מצד אחד נשים כוסיות וגברים בנויים, וחבורת שחיפים שהם כביכול שרירים, ודאבה. אתה יכול לדעת מה זה ה... סליחה, רק תרשה לי לתקן אותך. דאבה. כן, לא דאבה. דאבה. שמנה. אז יש טריילר, בוא נראה את הטריילר. מי שכתב כאן סטארפייר בספיידרמן, זה לא סטארפייר, זה פייר סטאר. לא, בספיידרמן וחבריו, הסדרה הישנה, ספיידרמן and his amazing friends, זה פייר סטאר, לא סטארפייר. אני רוצה לשים את הזה, יאללה, תתנו לי. מי זאת סטארפייר? שים. בואו נשים, שנייה, נעשה פול דסקטופ. אוי. חסר לי אחד. טוב, לא משנה. יאללה. מה
My name is Daniel Kibblesmith, and I am the writer of New Warriors number one. I got interested in the New Warriors later. I remember seeing them on the shelf when I was a kid, picking up comics in the 90s, and just feeling like they were too cool for me. Like, I was intimidated by, you know, Night Thresher had a blade coming out of his wrist. You know, Nova was really buff. They were all the edgy characters for the 90s, as the cover said. New Warriors, I thought, were really interesting characters because they occupy this really cool space. They're forever young, but they've now been around for 30 years. My editors on the previous books I'd done, like Loki and Black Panther versus Deadpool, asked if I'd be interested in doing a New Warriors tie-in that actually poses them as the authority figures in this conflict instead of the rebels. And I really liked the tension of that. So because the New Warriors are the authority figures in this story, they have to be mentoring new warriors who are under 21 and subject to the laws that triggered the outlawed event. This new law is making it illegal to be a... מה? רגע. Outlaw event, it's a thing or שזה מומצא לכאן? מה? תעצור את הסרטון? מה? לא הבנתי, מה אמרת? The new law, אתם לא צריכים לראות את זה ביוטיוב, כי יש כתוביות, שמתי כתוביות, אתם יכולים לקרוא לפי זה. מה השאלה שלך הייתה אבל? שהוא אומר שיש איזה new law, כן? The outlaw event? מה זה outlaw event? אני אסביר עוד מעט. אוקיי. This new law is making it illegal to be a vigilante under the age of 21. The artist on New Warriors number one is Luciano Vecchio. He designed all of the new Warriors and gave them costumes that felt as modern as the New Warriors costumes sort of feel classic and instantly familiar. So the first character that we're introduced to is Trailblazer. She's a group home foster kid who is volunteering at a senior center when this mysterious threat shows up and Night Thresher runs to the rescue. And because she helps him, she ends up in the crosshairs of this new outlawed law. And she inherited from her grandfather a magic backpack of divine origin. You get the name Trailblazer because she's somebody who charges into action. She knows that she can do some good with this, you know, mysterious gift that she's been given. Screen time is a internet kid taken to its sort of logical conclusion. As a youth, he was exposed to his grandfather's experimental internet gas, and that has patched him permanently into the World Wide Web. The word screen time is only ever used in a sort of restrictive sense. And because we're doing a story about teenage rebels, a lot of the names are about teens fighting against labels that are put on them. So with screen time, we liked the idea that he has infinite screen time. Snowflake and Safe Space are the twins, and their names are very similar to screen time. Twins. It's this idea that these are terms that get thrown around on the internet that they don't see as derogatory, to take those words and kind of wear them as badges of honor. Safe Space is kind of a big, burly, sort of stereotypical jock. He can create force fields, but he can only trigger them if he's protecting somebody else. Snowflake is non-binary and goes by they-them. Snowflake has the power to generate individual crystallized snowflake-shaped shurikens. The connotations of the word snowflake in our culture right now are something fragile. And this is a character who is turning it into something sharp. Snowflake is the person who has the more offensive power, and Safe Space is the person who has the more defensive power. The idea was that they would mirror each other and complement each other. E-Negative is the goth kid. When he was a baby, he got a rogue life-saving blood transfusion, we assume from Michael Morbius, and now he has a very similar look and very similar vampire powers. B-Negative also is obviously a pun. It's a blood type, which is great for a vampire character, and it's also a proud ownership of the idea of having a bad attitude. I want the people who read our New Warriors to feel all of the excitement that they felt if they read the 90s one. We want it to have big, colorful characters, personality clashes, romance, a diverse cast, which is something that the New Warriors titles have always strived to make a priority. Every New Warriors comic has always felt like a reflection of the year that it came out. And I don't think we're worried about being dated. I think we're way more interested about it being now. Wow.
וואו. עולב, עולבי, עולבים. אוי, סליחה. וואו. אוקיי, מה זה ה-Outlaw Event? טוב, אני רק רוצה לדעת, ה-Outlaw Event, זה לא בדיוק איבנט, היה... רגע, שנייה, שנייה, שנייה. כמה טיפי הוא עושה? אין מושג. כן, אוקיי. ה-Outlaw Event? אז היה... זה הכל התחיל, האמת, מהקומיקס שהתחיל את Civil War. שם היה אחד מהסופר וילן, זה השמיד בית ספר עם ילדים, זה הביא לכל החקיקה נגד מוטציות בעולם של מרוול, לא נגד מוטציות, נגד מאסק ויג'ולנטי, שהם היו צריכים, אתה יודע, לרשום את הכוחות שלהם, ומה שהוביל בעצם בין למלחמה בין קפטן אמריקה, שאומר, לא יכול להיות שאנחנו נתחיל לרשום מי בדיוק הוא מאסק ויג'ולנטי ומי הוא לא, למי יש כוחות ומי לא, ולתת להם עוד רגע מספרים על היד, הוא התנגד לקונספט. קפטן, איירן מן יזם את הקונספט בשביל מכירת נשק, אבל לא משנה עכשיו. זה התגלגל יותר מאוחר לזה שאוקיי, אתה יכול, לא יכול להיות ויג'לנטי מתחת ל-21, כמו שאתה לא יכול לשתות מתחת ל-21. And you're not old enough to make that decision. בתכלס משומש כפלוט דווייס, כן? כן, ברור. אבל הבעיה, אני עכשיו... פלוט? לא, לא כאן, לא כאן. חס וחלילה, יש פלוט דווייס, לא פלוט. אוקיי, סבבה. נלחצתי לרגע חשב. נלחצה, אי אפשר להביא דרך אגב, אני... לא, חס וחלילה. הסיפור הוא שאם אתה... זה ככה, או שאתה אוהב את הדמויות האלה, ואז אתה ווק מספיק, או שלא, ואתה גזען מזוגן שחור, סליחה, חשוך, לא שחור, חס וחלילה. לא, אני חושב ש... אפשר להיות גזען מזוגן וחשוך? אני רוצה. כל מה שאתה צריך זה לעשות דאונווט. הבחור שכותב את תור ואת ונום, כתב שכל מי שעושה דאונווט לסרטון הזה, הוא גזען מזוגן וחשוך. וזו הסיבה היחידה שהוא עשה... הגבתי שם. אז אתה גזען מזוגן, והוא אישית שונא אותך. בסדר, אני הגבתי שם שצריך לפטר אותו. יכול להיות שבגלל זה הוא שונא אותך ומקווה שתמות. אתה מבין, כאילו... רגע, את מי שיפטרו, את מי שכתב את ה-New Warrior? את היוצר של ה... את האיש המאוים, אני אקרא לו האיש המאוים. האיש המאוים, תשמע, אני יכול להבין שבן אדם שיוצר דמויות כמו Snowflake ו-Safe Space מרגיש מאוים מקומנטס ביוטיוב. לא, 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 מה שמעת הוא אמר, לא מהקומנטס, הוא כילד, הוא היה מאוים. כן. מהדמויות, כן. כן, אני אגיד לך מה, בתור מישהו שאוהב להתאמן, את השרירים האלה אתה משיג מלעשות משהו, עקב זה שלרוב סופר הירוז רצים, מתאמנים, אם מישהו זוכר את הקומיקסים הישנים של האקסמן, כל מה שהם עושים בזמן שהם לא קריים פייטינג, זה מתאמנים. זה בחדר הסכנה. בדיוק, הם נמצאים בחדר הסכנה, מתאמנים, רצים, זה בטח שיהיה להם גופות כאלה, חוץ מזה, אני מצפה, אתה יודע מה? כשמישהו בא להציל את האיום, אני מקווה שזה יהיה הבחור הגדול עם השרירים, ולא הבחורה השמנה של לא להתעייף ולחטוף את כיף לב. זה ממש איים על הקירח הזה, הוא הרגיש לא טוב, אתה מבין? תשמע, זה נורא, אני יכול... בוא נגיד את האמת, הוא פשוט ראה את הבליטות שיש ואמר, תשמעו, שלי קטן מדי, זה מאיים עליי. וזה כשהוא הסתכל... אני חושב שלא עומד לו. זה סביר להניח. תי, הוא בטח טבעוני. אני שם כסף שהוא טבעוני. לא יודע, לא יודע, היטלר היה טבעוני והוא לא היה פאקינג. האמת שבאתי להגיד שהיטלר היה טבעוני והוא לא היה פאקינג גיי, אבל יש מצב שהוא היה פאקינג גיי. אבל לא הגיי של כאילו גיי וצחוקים. אבל לא פאגט, גיי, לא פאגט. כן. תעשה הבדל. אגב, זה מה זה בעיה? כי עכשיו הומואים נתקעו במצב שבו שתי המילים שתיארו אותם היסטורית, לא כדירוגיטורי, הפכו לדירוגיטורי, אבל כלפי אנשים שהם לא גיי. באמת. לא, אני, האמת שהיה לי משהו להגיד. כאילו, אתה לא תקרא בחיים גיי למישהו שהוא גיי, כי הוא יגיד לך, כן, אני יודע.
ואתה לא תקרא לו... אוקיי, יש קצת דיליי, אבל בסדר. בקיצור, מה שההומואים הבינו זה ש... זה לא דיליי, אתה פשוט לא אינטליגנטי מספיק, לוקח זמן לאבד את זה, שזה בסדר, זה... אוקיי, תקשיב, ההומואים הבינו שכשהם, שכאילו הומו, יש איזו קונוטציה שלילית של מינים גברים, והם רוצים שיחשבו שהם נורמליים, אז הם החליפו את זה בגיי, שזה נשמע חמוד כזה, ורץ באחו. וזה כאילו, הם פשוט מבינים ש... כן, לא יודע, זה גיי, זה חמוד. תשמע, אני לא יודע, אם יכלת למצוא ביטוי שיגרום לך להישמע יותר גיי מזה רץ באחו, אני בספק. זה מה שאני אומר, זה הפואנטה. הומואים גורם לך לחשוב על מינים גברים, וזה נשמע לרוב האנשים. לא, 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 מילי. זה גורם לך לחשוב על מינים גברים. לי זה גורם לחשוב על עיצוב טוב ותהלוכות לא ברורות. האמת היא זה גורם לחשוב על שירים טובים גם, אם ניקח את פרדי מרקורי. נכון, נכון. פרדי מרקורי לא... הוא לא היה הומו? הוא היה פגט. אה, באמת? הוא היה פגט. בואנה, נראה לי הוא היה לוקח אתכם במכות, אל תקרא לו פגט. הוא היה פגט. אוקיי. תקשיב, הם רצו מילה שנשמעת נורמלית. הם כאילו, הם לא רוצים להיות הומואים, הם רוצים להיות גייז. אני רק אזכיר לכולם, בייחוד לאנשי ימין, כן, את הפואנטה שלי, של, אתה יודע, אתה מסתכל על התרבות הערבית, ודוגרי, כאילו, אתה יודע, תסתכלו על אל-אקצה, איזה דבר מכוער, זה לא יאמן פשוט, המסגד הזה כמה הוא מכוער, זה שיקוץ אדריכלי כזה. אתה מסתכל על המקום הכי קדוש למוסלמים, מה זה? זה קוביה שחורה. עכשיו, יש רק דרך אחת שאתה מגיע לכזה כיעור, וכן, הדגל שלהם, ירוק. ועוד לא תגידו איזה ירוק נחמד, ירוק דשא, ירוק עץ, לא, ירוק. ירוק ירוק חמאס. כן, בדיוק. זה ירוק חמאס. זה ירוק קי רדיואקטיבי כזה. ואתה אומר, אך ורק תרבות שהורגת את כל הגייז שלה, תגיע למצב כזה. אנחנו צריכים לשמור את הגייז, אנחנו לא יכולים לתת לעולם שלנו להפוך. כן, זהו. רק לא לתת להם לעשות קומיקס. אז זהו, שהבחור הזה הוא לא... הוא סטרייט. אבל הוא לא סטרייט, הוא לא גיי, זה העניין. הוא פגט, ולא אכפת לי אם... אוקיי, בוא נראה. אני קורא את התגובות, אני חייב לראות את התגובות. The villains will be mansplainer and manspreader. אוי, ואי. אוקיי, בוא נראה. Marvel doesn't disable comments, everyone else, so you have chosen death. היי. אוקיי. אוקיי. LGBTQ plus people of color plus sized. And every oppressed faction you could think of ever, and Stan Lee too. מה? לא הבנתי. לא הבנתי את התגובה. תגידו, אבל אין להם ירידות במחירות של הקומיקס? יש, מטורפות. אין מכירות כמעט של הקומיקס. הקומיקסים שנמכרים, לפי מה שהבנתי, זה הקומיקסים הקלאסיים. הם אלה שעדיין נמכרים הכי הרבה. אז מה שקרה, לא עושים את זה בשביל כסף. אמרתי לך, לדיסני כבר לא אכפת מזה. לא, אבל הם לא עושים את זה בשביל כסף, הם עושים את זה בשביל self-righteousness. כן. פאקינג הומואים. כאילו, לפחות תעשו את זה בשביל כסף, תהיו מושחתים, תשחיתו את הנוער בשביל כסף. Sergeant General's warning, COVID-19 has mutated into a deadlier strain. Kibble Smith 20
Symptoms may include internet gas leak, snowflakery, wokeness, cuckery. We recommend you avoid anyone with soy beards, soy grins, purple hair, and problem glasses. If you see anyone with the above symptoms, power up your nearest virtue signal. Stay in safe space until further notice. טוב. אז מה, מה העתיד באמת? לאן הולכים הדברים האלה? הם יקרסו. מה המצב? הם יקרסו. הבעיה שמי שיקרוס באמת לא מרוול או דיסני, מי שיקרוס זה אנשים שיש להם חנויות קומיקס. כי הם צריכים לנסות למכור את החרא הזה, ובואו נודה. תשמע, הפעם היחידה שאני אי פעם ראיתי את נרדרוטיק כועס, זה היה, אתם עוקבים, אתם מכירים את הערוץ שלו? לא. אז ככה, כל מי שבקטע, כל מי שאוהב את העניין הזה של מלחמת התרבות, ואיך שהיא, והרפלקשן שלה בעולם הסייפיי והקומיקס וזה, אז שווה לעקוב אחרי הערוץ שלו, והוא באמת גם היה בעל חנות קומיקס. הוא כל הזמן טורח להזכיר לאנשים שפעם היה לו חנות קומיקס. הוא מאוד משעשע. מי שמתעניין בדברים האלה בכל העולם הזה יכול לראות. האמת שנגיד אני הפסקתי לראות פיקארד, ואני פשוט רואה את הביקורת שלו, כי זה בדיוק מה שאתה יודע, זה יותר טוב מלראות את הסדרה. אבל אז הפעם הראשונה בחיים שלי שראיתי אותו מקלל, זה היה כשהוא הגיב לזה. Marvel cancels comic shops in as is. Do you want to learn to draw professional and לא, אנחנו לא רוצים ללמוד to draw שום דבר, אמא שלך. בוא נשים כאן סיסי. In 2020, where we have one of the most influential comic book retailers pleading for his retailing life, I am literally horrified that none of Marvel, DC or Diamond has made any public statement about how they're... תגיד, מר ימין קיצוני, דוקטור הוא לפחות, אתה רואה? לא, אני לא רואה סדרות. Going to help make sure the comic industry doesn't disappear next month, Marvel decides to respond with the announcement of Snowflake and Safe Space. Safe Space is kind of a big burly. It is happening, and it's because of Marvel and DC and Diamond distributors. And again, תקשיב, להשוות, מישהו כאן נתן פיקארד יותר טוב מסטאר טרק דיסקאברי. כאילו, תקשיב, אתה צריך להשוות את עצמך להיטלר כדי להיראות טוב. זהו, זה לא, זה כאילו, קודם כל כי יש משחק, ומשחק ללא ספק עוזר לסדרה, אבל אני חייב להגיד שאפילו המשחק בפיקארד, אני ראיתי עד פרק 3, ואחרי פרק 3, למרות שאני מודה שאני אמרתי, אני אתן לזה עוד, כי אני ראיתי את כל הסטארטריקים, כולל ה-TOS, לא ראיתי את המצויר גם. ואתה יודע שעונה ראשונה היא חרבנה. אבל זה פשוט לא היה סטארטריק, אז ויתרתי. אבל אני חייב להגיד שגם המשחק לא היה up to standard. אני זה עצוב להגיד. לא, המשחק של פיקר, הדמות עצמו, אני חושב שדווקא הוא שיחק נהדר. פטריק סטורט, לפי דעתי, עדיין נתן משחק טוב. התסריט היה גרוע, זה לא זה, אבל המשחק שלו, אני לא מסכים. גרוע למה? לא, היה שם ממש קטעים, היה קטע אחד ספציפית, וזה היה שלב... הוא קרא את התסריט, ואמר לעצמו, אלוהים אדירים, מה אני מקריא? כן, לא לשכוח שהוא היה מעורב באופן ישיר ועמוק בתוך התסריט ובסדרה, כן? בסדר, גם אני כותב פעמים דברים גרועים. זה לא אומר, אני יודע שהם גרועים. גם הוא קרא את זה ואמר, אלוהים אדירים, מה כתב רואר בעברית? רגע, מה שאני רציתי לשאול, זה מאחר ואתה יותר קצת מעורה בקומיקס וכאלה, מה קורה בעולם של DC? אנחנו רואים את אותו הדבר גם ב-DC, את
האמת היא, DC, אני מכיר, אני לא עוקב אחרי כל העולם של DC, רק יותר אחרי בטמן. יש להם עוד משהו? כן, יש להם. מה? DC זה הדבר האמיתי. DC יש להם קומיקסים מאוד טובים, פחות. יש להם סופרמן. סופרמן חיפשה. סופרמן, יש לי בעיה. סופרמן, כאילו, די, מה יכול להיות נגד סופרמן? לא משנה מה, סופרמן יותר חזק. הוא האולטימטיבי הכי חזק יותר מהכל. בסדר, זה האידיאל. מה, לא, יש את... מה עם גברת מרוול? היא יותר חזקה מסופרמן. קודם כל היא בעולם של מרוול באופן מפתיע. כן, היא במרוול. בסדר, נו, כי היא לא רוצה לבוא במגע עם סופרמן, כן? זה למה. תשמע, עשו אותה כל כך פאקינג פאורפול, ששוב, זו אותו בעיה עם סופרמן. זה לא מעניין. אבל אין לה קריפטונייט. לא, היא לא כזאת חזקה. אין לה קריפטונייט. לפחות אתה יודע שיש הרי, לסופרמן יש שתי... שלוש חולשות. יש קריפטונייט, לויס כמובן, והקטע של להיות כלוא בעבר, בזה שאין לו בעצם הורים, ההורים הביולוגיים שלו מתים, אז הוא כל פעם הולך להרמון שלו, וזה בתכלס זה חולשה. זה אומר שיש לך, זאת אומרת, אתה ממש רואה שהדמות היא לא כאילו, אתה יודע, אולמייטי סופר דופר. לא, אבל אני אגיד לך מה, שזה בדיוק העניין, הוא כן אולמייטי סופר דופר, לא משנה מה. פשוט קשה להרוג אותו. וזה עושה את ה... זה לא שקשה להרוג אותו, הוא לא מעניין כי הוא יותר מדי. בוא ניקח את באטמן לדוגמה, והסיבה שאני חושב שבאטמן כן מעניין, כי באטמן אין לו כוחות. כאילו, חוץ מהכוח, באטמן, מישהו כתב כאן שסופרמן הוא גבר לבן פריבילג? לא. באטמן הוא אשכרה מישהו שלקח את הפריבילג הלבן לבן סופר פאוור. כן. יש לו הכי הרבה כסף, הוא הכי חכם, הוא יודע להילחם, הוא למד אומנויות לחימה, זה למה הוא יודע להילחם, הוא כל החיים שלו מתאמן. רגע, טוני סטארק מול בטמן, מי לוקח? כי הם תכלס הם די מקבילים, כן? די מקבילים, אבל טוני סטארק יותר נשען על הטכנולוגיה שלו. בוא נגיד זה ככה, שים את טוני סטארק בלי החליפה ואת ברוס וויין בלי החליפה, ברוס וויין דופק כאן מחוי רצח, כן? כן, כן. תראה, הרעיון של סופרמן הוא שהוא איזשהו אידיאל. זה מה שהוא מייצג. נכון. שזה, כשאתה יורד מהאידיאל הזה, אז אתה מגיע לסנופלייק וסייף ספייס. זה בדיוק, כאילו הניסיון הזה לעשות את הגיבורים הפרטיים. אז שנייה, נגיד, אנחנו יודעים שהוליווד בסופו של דבר, הם לא היו ווק, אבל לא תמיד, אבל כן, אתם יודעים מה, אפילו בתקופה שהם היו כאילו שמרנים, הם עדיין היו בצד הליברלי יותר של הדברים, כן? זאת אומרת, זה נכון גם לגבי העולם של קומיקס, זאת אומרת, תראה, כן, אתה תמיד יכול, כמו שסטאר טרק תמיד היה קצת יותר ליברלי, גם קומיקסים היו תמיד יותר ליברליים. קצת יותר ליברלי, סטאר טרק זה אוטופיה קומוניסטית. גם קומיקס תמיד היו יותר ליברליים, אבל הם היו שפויים. כאילו, כשהשמאל היה שפוי, כשהפרוגרסיבים היו שפויים. לא, פרוגרסיבים אף פעם לא היו שפויים. אוקיי, נכון, לא פרוגרסיבים, אבל השמאל. כשהשמאל היה שפוי, אז אתה יודע, כן, סופרמן הוא לבן, בטמן הוא לבן, האקסמן לבנים, ויש לזה סיבה טובה. זה כי רוב האוכלוסייה בארצות הברית היא לבנה. סטטיסטית, אם מישהו בארצות הברית יבחר להיות סופר הירו, הסיכוי שהוא יהיה לבן הוא גבוה יותר. לא יודע, אם זה הטיעון שלך, אז באמת שרוב הסופר הירו גם צריכים להיות דבים ודבות. למה? לא חושב שהם היו כאלה דבים בסיקסטיס. בסיקסטיס, כן. כן, בסיקסטיס. קודם כל, כל אל תשכח שאנחנו מדברים על אותם אנשים שיעשו הכל כדי להיות בפיק יומן קונדישן, כן?
ואם אתה רוצה את זה ככה, אז אתה יודע, קפטן אמריקה זה הגרסה הכי טובה, הוא נהיה סופר הירו דרך הדבר הכי אמריקאי בעולם. סטרואידים. כן, אבל אני מסביר למה הם כולם לבנים. לא, דרך אגב, לא כולם, כמו שאתה אומר, יש דרך אגב כאלה שהם לא לבנים, יש כמות... בתחילת הדרך של מרוויל? מי? היו. קודם כל, בלאק פנתר תמיד היה שחור. מאיזה שנה הוא? 60's, נכון? כן. אוקיי, סבבה. נכון, הייתה סופה בסרט. סופה, וואי, מה, אחד מהמובילים, אחד המפקדת מספר 2 של אקסמן, היא שחורה. אבל הרוב, בסדר, אבל הקבוצה הראשונה של האקסמן, החמישה הראשונים, לבנים? נכון. אבל סופה... וונדר וומן היא לבנה. לבנה? סופרמן, בטמן, כולם לבנים. טוב, אבל... רגע, וונדר וומן אבל היא אמזונס, היא אמורה להיות... דרום אמריקאית. נכון, וונדר וומן היא אמורה להיות דרום אמריקאית. לא יודע אם דרום אמריקאית, כי... היא יוונית, מה יש לא, נכון, הם יוונים. האמזונות זה מהמיתולוגיה היוונית, נכון, כן. האמת שבמיתולוגיה היוונית, האמזונות הרי היו... זה היה הפחד הגדול. איך אישה לא צריכה להיות? היא לא צריכה להיות אמזונה, כן? הם גם היו קורטות את השד השמאלי כדי למתוח יותר טוב את המיתולוגיה. כנראה שלא היה באמת אמזונה, זה חלק מהמיתולוגיה שלהם. זה כאילו כדי להראות שיש... כאילו, תראה, כשהאקסמן התחילו, הם היו מה שנחשב היום ווק. כאילו, כי כל הקומיקס של אקסמן זה מלחמה למען זכויות אזרח. נכון. זה נגד מיעוטים, נגד אפליה, וכל דברים. והם עדיין היו לבנים וסטרייטים, והכל היה סבבה. וממש לא היה צריך שהם יהיו שחורים והומואים בשביל להילחם למען... אבל היה שם אחד גם שהוא היה לא body abled, וזה כל הכבוד להם, כל הכבוד. כן, נקסבר, נכון. ייצוג לנכים זה מאוד חשוב. וייצוג ליהודים במגנטו. נכון. כן, אני לא יודע אם זה היה הייצוג הכי טוב שלנו. למה? אחלה ייצוג. תכלס, הווילן, אין עליו. אבל זהו, קודם כל, דרך אגב, אשכרה, אבל דרך שתדעו, אם אתם קוראים את הקומיקס של האקסמן ולא מסתכלים על הסרטים של החדשים, אלא אשכרה את הקומיקס, מגניטו מעולם לא מדבר על להשמיד את כל האנושות. הוא רוצה מקום בטוח שמוטציות יוכלו לחיות בלי רדיפה. כן, ג'נושה. וזה מתחיל, נכון. למה? גם בסרט תראו את זה. אבל בסרט הוא יותר... תלוי באיזה סרט. נכון. לא, זהו, תלוי באיזה סרט. כי אם אתה הולך עכשיו על הסרטים שהחדשים שיצאו לאקסמן, אז הוא עם אקסאביר לא יהודי. לא, אקסאביר... הוא סתם גאון. צ'ארלס אקסאביר הוא מיליונר לא יהודי. הוא מיליונר גאון ואיכשהו לא יהודי, זה יוצא דופן, זה לא קורה הרבה. זה, וזה למה זה קומיקס, מצד שני, אני עדיין מסרב להאמין שג'ף ביזוס לא יהודי, זה לא מקובל עליי לחלוטין. ג'ף ביזוס לא יהודי? זה פשוט לא יאמן, אני יודע, זה בדיוק מה שאני, אני כזה, מה? אתה פאק? איך אתה לא יהודי? 100% יהודי. איך הקבל היהודי הרשה לו להתעשר כל כך? בקומיקס הוא לא, מישהו כאן כותב, מישהו בשם עידן כותב שבקומיקס צ'ארלס אקסייבר היה במחנה ריכוז, זה לא נכון, אריק לנצ'ר היה במחנה ריכוז. והתבלבל כי הם הכירו בחיפה. כן, כן, אקסייבר ומגנטו היו בבית חולים בחיפה, וככה הם הכירו. בארץ ישראל, כן. מה? צ'ק איט. זה היה בוויקיפדיה. אני לא יודע, נראה לי שמישהו בש... כן. לא נראה לי שהם היו בבית חולים בחיפה, למרות שדרך אגב, יש מצב, אבל כן, הם נפגשו אחרי המלחמה. אתנוסטייט למוטציות. כן, ושוב, מה שדוחף את אקסייבר אובר דה ליין, זה חוק רישום המוטציות שרוצים לעשות, אתה יודע, לסמן מוטציות. כדי שכולם ידעו שהם מוטציות, וזה דוחף את, לא יודעת, את אריק לנצ'ר להגיד, לא, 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 אני ראיתי את זה כבר בעבר קורה, זה מתחיל ב... רגע, בדוולף, מה שלחת לי גם שזה באמת ממש אקס-מן כזה חדש, שהם כולם נראים כמו האקס-מן? אתה שלחת לי. אוקיי, אז
כן, יצא אז בוא נסיים עם זה, יש לנו, יש לנו עוד 20 דקות, אז בוא נסיים עם זה, כי אשכרה זה לא נגמר. יש עוד אחד, כן. זה לא בדיוק האקסמן, הם החליטו... אוי, לא דיברנו על זה שליברמן יעלם מהאונוף הפוליטי, לא משנה. יעלם. אוקיי, אוקיי. בואו נעזוב, אנחנו סיימנו את השעה הזו, אנחנו עכשיו בשעה של הקומיקס. איך זה נקרא? רק Bad Wolf, רק תזכיר לי. שכחתי. Oh, for fuck's sakes, dude. אני לא יודע, גם נגמר לי סולר בפלאפון, אז תבדוק מה שלחתי לך. כן, אני אבדוק. בסדר. האקסמן זה הדבר הכי טוב במרוול, דרך אגב. חכה שתראה מה הם עשו לזה. אני כבר חור לעצמי את העיניים. עדיף, ברגע שתראה מה הם עשו. אני פשוט ברח לי... Children of the Atom. וואו, Children of the Atom, נכון. אני לא יודע איך מצליח לברוח לי עקב זה שלקחו... זה גם חידוש דרך אגב של קומיקס. אבל מה ש... אתה יכול לשים את התמונה על המסך, מה שמדהים, זה שהם לקחו אשכרה... את הדמויות של אקסמן, ו... רגע, אבל איפה זה? הוא רואה... תכתוב שנייה, Children of the Atom. זה מה שרשמתי. זה השם של האקסמן, כאילו. אוי ואבוי, יש פה ציקלו פישה. אז זהו, אז מה הם עשו? תראה, חוסר היצירתיות, זה מה שאומר זה. הם לא אפילו בחרו דמויות חדשות. טוב, בואו נשים בגוגל. הם לקחו ציקלו פישה, הם לקחו את גמביט בתור אישה שחורה. לא, עד גמביט. לא. אני מסכים איתך, אבל הם לקחו את גמביט בתור אישה שחורה. הוא היה הדבר הכי טוב שם. ג'ין גריי זה גבר שמן. ג'ין גריי זה... הם פשוט לא אפילו תרחו להמציא דמויות חדשות. יש לך את נייט קרולר, אבל עכשיו הוא אסיאתי. הנה, אוקיי. אלה הדמויות שלנו. אלה הדמויות שלנו. אז בואו נעבור שוב. בתכלס. בואו נתחיל מהבחורה עם האפרו המקולקל. הבחורה עם האפרו המקולקל זה אמור להיות גמביט שהפך לבחורה שחורה עם אפרו. שוב, אין המצאה של משהו חדש, זה פשוט... ובעיית, לא בעיית משקל, אבל בוא נגיד... כן. אבא, כן. ואז יש לך את אנג'ל וורינגטון, שאמור להיות ארק אנג'ל, שמשום מה יש לו כסדת אופנוע, אני לא יודע, אבל עם הפרצוף שיש מתחת אז אולי כדאי. אוי, בונה. מה זה? אתה קלטת עכשיו כמה הוא מכוער? לא. זה הפייס אוף בו. באמת? זה הפייס אוף בו. אני לא צוחק. הוא צודק. אני לא צוחק. הנה. אוי. הנה הפייס אוף בו. מה זה? מדוקטור הו. הנה הפייס אוף בו. אתה לא רואה דוקטור הו. כן, אתה לא יודע, זה לא... What the fuck? הנה ה-Face of Bow, אוקיי? ותראו. האמת היא, כשאתה חושב על זה, יוני, ג'ון, זה ממש מצחיק, כי הם לקחו את הדמות הכי יפה באקסמן, והפכו אותה להכי מכוערת, שזה בדיוק ה-Face of Bow. כן, הם לקחו את אדון ג'ק. ג'ק הופך ל-Face of Bow, וכאן אנג'ל וורינגטון הופך... כן, הדבר שקורץ לי זה שאף אחד מהם לא יפה, כאילו הם כולם מכוערים, שזה בסדר, שזה טועה. יפה זה רע, ויפה זה גם לא... אז רגע, גם כאן יש מישהו שמן. מי זה הירוק הזה, ולמה הוא שמן? תמיד יהיה איזה שמן. במקום ג'יין גריי, שאמור להיות הבצוג של ציקלופ, הם שמו את החליפה המקורית של ג'יין, בחור שמן. אבל הוא עם סמארטפון? מה הוא עושה שם עם הידיים? כן, הוא עם סמארטפון, אחי. מה נסגר? אנחנו מצטלמים עכשיו לגרופ פיקצ'ר של האקסל, ואתה מסתכל בטוויטר שלך. כאילו, אני אגיד לכם את האמת, אני אומר שהחבר'ה האלה יבואו להציל אותי, הם יהיו עסוקים מדי לקחת סלפי, כאילו... רגע, מי זה ליד השמן? זה נייט קרולר אסיאתי. זה אשכרה, אומי גאד, אני... זה לא קומיקס חדש, זה פשוט, זה האקסמן, אם אתה מזמין אותם מאלי אקספרס.
איזה פוינטלס, אבל הרי נייט קרולר הוא לא לבן בכל מקרה. עכשיו הוא אסיאתי, האמת היא, נייט קרולר הוא... הנייט קרולר הוא אמור להיות את הדבר הזה, הוא אמור להיראות... הוא אמור להיראות גרוטסק, כאילו, הוא מה שאמור להגיד לך, שגם מישהו שנראה מכוער, הוא עדיין יפה מבפנים. אז הם שמו בתור משהו שאמור להיות מכוער, אסיאתי. גאוני. עכשיו, דרך אגב, אני אגיד לכם למה זה עוד גאוני, כי ידידי הימני, ואני שואשה אותי שאני קורא לך הימני, תזכיר לי בבקשה, גמביט, מה הוא בדיוק? גמביט הוא קייג'ן, זה בדיוק העניין, הוא לא לבן. לא, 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 אבל מה הוא בתחול המקצוע שלו? גנב. הוא גנב, ומה הם שמו בתור גמביט עכשיו? לא יודע. הם שמו אישה שחורה, כדי לשחק את הגנב. אוקיי, וואו, יפה. הגזענות כאן, כאילו, המכוער הוא אסיאתי, הגנב הוא שחור. או, נייס, נייס, תודה לכם. רגע, רגע. יש גם טריילר של זה, תגידו לי? אבל היה כל כך הרבה גיוון באקסמן, כאילו. יש שם גרמני כחול, יש שם קייג'ן. רגע, רגע, בואו נראה את ה... את ה... זה. רגע, רגע, נו, נו. שנייה, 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 אני שם את ה... זה, אני שם את ה... את ה... צוביות. לא, את ה... את ה... את הטריילר של זה. של Children of the Atom. There's so many things I could tease about Children of the Atom, but I will say one thing, and that's the characters. מה לעזר על עכשיו? בונה, זה התאום שלו. פשוט בשחור. מה זה הספם פטופיל הזה? Thing that is, you know, important to the now. So what is more now than... רגע, רגע, טוב. פעם אני חושב לקומיקס. הם ביססו את הדמויות על עצמם? כן, זה למה... טוב, רגע, בוא ניתן להם לסיים, זה כולה שתי דקות. Zoomers. Children of the Atom has five new characters at the heart of it that Vita very meticulously wrote out entire backstories and histories and families and anything you want to know about these characters, Vita has thought about it already. One of them has a TikTok, one of them has a fitness... היא ויטה, היא זאת שהמציאה אותם. Insta, one of them is basically the moderator for the mutant subreddit. One of them is a cosplayer, and the other one makes mutant music. For so long, it's like, the larger media in the X-Men universe is like, mutants are bad, and like, the X-Men are evil because they're mutants, and blah, blah, blah. I'm like, what would Zoomers think of that? They would be like, no, they're great. נראה לי. מה, מה? היא הוציאה בכלל את כל האלמנט של זה שיש אנטי... אוי, זה הורג את כל הרעיון של אקסמן כמקביל לתנועת זכויות האזרח. כאילו, תשימו לב מה היא אומרת, תשימו לב מה היא אומרת. אני לא הקשבתי, אני... הנה, the X-Men react to these new characters. Mutants are back! One of them has a TikTok. One of them has a fitness Insta. One of them is basically the moderator for the mutant subreddit. One of them is a cosplayer, and the other one makes mutant music. For so long, it's like the larger media in the X-Men universe is like, mutants are bad, and like the X-Men are evil because they're mutants, and blah, blah, blah. I'm like, what would Zoomers think of that? They wouldn't, they would be like, no, they're great. Like, how the X-Men react to Ivanta? כאילו, זומרים מבחינתם לא יהיה להם שום בעיה עם, עם מיוטנט. זומרים זה Generation Z? כן, זה Gen Z. אוקיי, אוקיי, חדש. אז כאילו, הם טוענים ש... אז, רגע, אני רק רוצה להבין, הם טוענים שיותר אין גזענות, אין כלום, אין... כן, זהו. לפחות, אין לפחות לא נגד מיוטנט. טוב, בוא נראה. זה נהדר. בוא נמשיך. These new characters who are their sidekicks is a major part of the story that is going to have all sorts of ripples through their titles and ours. But also, you know, it's an X-Men comic. There's going to be powers, and there's going to be punching, and there's going to be bad guys, and all that kind of stuff. I'm very excited to have Vita Ayala and Bernard Chang as part of this title.
Bernard really, really brought the thunder on this. It's really incredibly dynamic. Because he not only had to design these superhero identities, but also these civilian identities, and like people's moms, and like their little brother. And he's making these characters real and whole in a way that a lot of artists probably couldn't. X-Men was some of my first comics ever, and to be able to play in that universe and also to add to that universe is really a dream come true. So if you've never read an X-Men book before and you're only familiar with them in other mediums, this is a great place to start off. It's almost like the kids are our perspective, so anything that you don't know, you're discovering it through these kids. I don't... מה לעזאזל הולך כאן? אוי ואבוי, מה זה זה? זה... אני אגיד לך מה הם עושים. לוחם סומו, כאילו. אומייגאד! אני עכשיו רק ראיתי את הקטע הזה של הקופץ עם ה... הוא הולך לשבת על מישהו. זה כוח העל שלו, זה שהוא יכול לשבת על אנשים. זה לא מקורי, היה את זה גם באקסמן המקורי, את בלוב. אחד מהרעים. כן. לא יודע, אני מתערב איתכם שיש לו מבטא סקוטי והוא אומר Get in my belly! I think we've seen this perspective in Aspen comments before. I think people are gonna super dig it. אני רק רוצה להבין כאילו אם נגיד הם עכשיו צריכים לענות לאיזה קריאה מהר, צריכים לרוץ מהר ולהציל מישהו, כמה מהר בדיוק הוא רץ? רגע, וואו, קבלו את הזה, שם גם כאן, 22,000 דאונווט, 1,600. מטורף. אני צריך להוסיף את הדאונווט שלי, רגע. מטורף. בגלל שאתה גזען, גזען. ברור. אוקיי, רק רצינו ל... תראה, אני אגיד לך מה הם עושים. אני אגיד לך מה הם עושים. הם פשוט משנים, הם מוחקים את ההיסטוריה. אוי, מה זה שנייה, רגע, אני רואה שיש מניין המתים, 15, ראש הממשלה יקבע דיון בהחמרת ההגבלות. למה עכשיו? כאילו, די, עשינו החמרה, עכשיו מחכים שבוע לראות את התוצאות של ההחמרה. כן, אבל עדיין אנשים יוצאים. עדיין? מה זה אנשים? בוא תהיה זה, עדיין חרדים. חרדים עם אנשים, חרדים עם אנשים, אני יודע שזה קשה. אבל תהיה... חרדים. אבל זה לא כל הציבור שומר על החוקים, יש מגזר מסוים שלו. לא כל הציבור, יש גם חילונים. מעטים, מעטים. לעומת החרדים. נכון, החרדים יוצאים, נכון. אז מה זה עוזר שתקשה על הציבור? טוב, טוב, סתם, אני מצטער שגררתי אתכם לשם. לא, תשמע, מה שמרוול עושים, הם לא ממציאים דמויות חדשות, כי הם מנסים לשכתב את ההיסטוריה, כמו האלה שאומרים... אני לא יודע מה אתה אומר, כי אני הולך שנייה להשתין, אבל תמשיך, כן. אוקיי. כמו האלה שאומרים שישו היה שחור, ומשה רבנו היה שחור, כל מיני דברים כאלה. תשמע, ישו לא יודע לגבי שחור, אבל הוא 100% לא היה בלונדיני, אם הוא הגיע לארץ ישראל. תקשיב רגע עד הסוף. ומצנזרים, אני יודע, מחזות של שייקספיר, כי יש שם יותר מדי לבנים, או דברים כאלה. הם פשוט מנסים למחוק את ההיסטוריה. עכשיו לא טוב להם שהאקסמן היו לבנים, והם רוצים למחוק את זה, הם לא רוצים להמציא דמויות חדשות, וזה המניע שלהם, כאילו זה מה שהם מנסים לעשות פה, זה האג'נדה. זה לא ליצור. יש לי שאלה, למה דיס קראת? לא. אז קודם כל תקרא, זה אחד דברים שאני חושב, כי יש שם במסווה של פנטזיה, הרבה מאוד פילוסופיה, וקצת פוליטיקל סיינס, ואחד הדברים ש... כתוב שם באחד הספרים זה איך אתה יודע לזהות רוע, אתה יודע לזהות את זה במקום שמשנים את המשמעות של המילים, כן? ברגע שלוקחים מילה ומתחילים לשנות ואז אומרים המשמעות שלה תמיד הייתה משהו אחר, שם אתה מבין שמתחיל להסתתר רוע. וזה בדיוק מה שאתה אומר שהם עושים כאן, הם מתחילים הם לוקחים את האקסן, כן. משנים את המשמעות. נכון, אני אומר שיש פה ניסיון של כן. מחיקת היסטוריה, שהם פשוט רוצים אנחנו... לדחוק את הלבנים החוצה, לאיזושהי מטרה, שאתה יכול לנחש מהי. זה 1984, קראת?
ברור, כן. אוקיי, אז זה... אבל בדיוק על זה הוא מדבר. מה הם עושים שם בעיתונות? הם כל פעם מציעים משהו אחר. במקום להגיד, הם לא יגידו שאקסמן היום, הם פשוט יגידו, אקסמן תמיד היו שחורים, אישה... גם מעולם, מאז ומעולם היה אישה שחורה. זה, אני מניח שאתם מדברים עכשיו על דוקטור הו, כי זה מה שקרה בדוקטור הו. עכשיו אנחנו בעצם לומדים שדוקטור הו תמיד היה... מה הוא היה? אישה שחורה. אני אומר... לא, אז אני אגיד לך, אני אומר שהאג'נדה, המטרה שלהם זה לא ליצור יצירה מעניינת וכיפית, אלא זה לשנות, למחוק את ההיסטוריה. בגלל זה מצנזרים ספרים. That's where you find true evil. אנשים מטורפים. כן. תשמע, זה ב-1984 באו לתאר, כאילו... זה מה שעשו ל... זה מה שעשו ללוק סקייווקר. שימו לב, זה היה ממש עבודת... הוא היה שחור פעם? עומק. לא, העניין הזה של ההשחתה של הדמות. כן, עשו השחתה של לוק סקייווקר ולא רק ההשחתה של הדמות, גם כל מה שהוא עבד בשבילו, וכל מה שהוא השיג. זאת אומרת, פלפטי, וגם אפילו החזרה בתשובה, קווט אנקווט, כן, של דארת' ויידר, כן, של אנקן, שברגע האחרון בעצם מפסיק להיות דארת' ויידר, חוזר להיות אנקן והורג את פלפטין, וגם זה הכל כאילו all for nothing, ובעצם מי שורד? הבת של הקלון של פלפטין, כאילו, גם שם ממש השמידו את ה... כן, אם לא ראית את הסטאר וורז האחרון, ואתה אוהב את סטאר וורז... אני לא רואה, אני לא מספיק. כן, אני לא ראיתי, אני פשוט לא מסכים לראות. אני לא מסכים לראות. להוציא כסף על מחנה חינוך חדש. לא, אני אפילו לא מסכים להוריד את זה. אני פשוט מסרב, אני אומר, אני לא... אין בשביל מה. זה מה שצריך לעשות. זה מה שצריך לעשות, להחרים אותם. כן, אז עידן אומר שהדברים האלה ייעלמו באותה המהירות שהם הגיעו. אני מאוד מקווה. אני באמת מאוד מקווה. אני חושב כמו. לדעתי זה כבר, אנחנו גם קרובים לזה. יכול להיות שהקורונה באמת יביא לאיזשהו... לא, האמת שלא. אתם יודעים מה? אני לא יודע. אני לא יודע. לדעתי פשוט לאנשים נמאס מהם כבר, ובאיזשהו שלב הם יקרסו. אני אגיד לך, אבל זה כל העניין. הם לא יקרסו, כי... הם לא יקרסו, אבל זה ייגמר. בקיצור, תאנוס, למה תאנוס? אנחנו אמרנו, אנחנו התחלנו את השם של השידור שבאד וולף קבע, זה תאנוס צדק, אבל תאנוס בעצם רצה... למה תאנוס רצה להרוג חצי מהיקום? היה לו סיבה, היה לו סיבה טובה. לפי הקומיקס או הסרט? לפי הקומיקס. הוא רוצה לחזר אחרי מוות. הוא מאוהב במיסטריס דף, המטמורפיק פרסוניפיקיישן של המוות בעולם של מרוול, והיא נתנה לו משימה. היא אמרה, אתה צריך להיות ראוי לי. אני metaphoric personification of ultimate power, אתה לא, אתה סתם כאילו purple tyrant, תהיה ראוי לי, והיא נותנת לו משימה שהיא חשבה שהוא יהיה בלתי אפשרית להשגה, כמו תהרוג חצי מהחיים ביקום. עכשיו, כן. כן. אז בסופו של דבר, גם שנייה, אז אני אתן דקה את המילת סיום שלי, כי כאן אוריאן קורא לעידן מרקסיס חתרני, והסיבה שאני אומר לא, זה לא באמת יעבור, כי הטענה הכי גדולה שלי כלפי כל ה-anti-SJW camp, shit lords, כל איך שלא תכנו את הקבוצה הזו, היא they're off the mark. SJW הם לא הבעיה שלנו. SJW זה תופעה חולפת, כן. אבל היא שייכת, והיא חלק מתופעה שלא תחלוף, שזה המרקסיזם.
תפיסת עולם, צורת חשיבה מרקסיסטית. זה הכל שם, כן? הכל על בסיס מאבקי כוח, הכל על בסיס החזק מול החלש, וכמובן שהחלש הוא צדיק. וזה צורת חשיבה מרקסיסטית. זה דרך שבה אתה מבין את כל, כאילו, במרקסיזם זה גם תיאוריה של ההיסטוריה דרך הפריזמה הזו, הכל דרך הפריזמה הזו. וזה לא ילך. ואנחנו יכולים לתקוף את סגולי השיער כמה שאנחנו רוצים, אבל בסופו של דבר, האויב האמיתי זה המרקסיזם, והוא עומד מאחורי כל ה-SGW הזה. עכשיו, אחד הדאגות שלי זה שמה שאנחנו רואים עכשיו עם הקורונה יוביל למשבר כלכלי מסוג כזה שעלול דווקא לעלות את הכוח של השמאל הפופוליסטי, לעומת הימין הפופוליסטי. וזה אומר שהמרקסיזם ניצח. ואז אנחנו לא נראה את הסוף של זה. כי אז ממלחמת תרבות זה יהפוך למדיניות. זה קצת פסימיות. אז אני לא חושב שזה בדיוק עניין חולף. זה אולי תסמין, התסמין הספציפי הזה של המרקסיזם הוא תסמין חולף. אבל זה פשוט יוחלף במשהו עוד יותר גרוע. ועוד יותר מגוחך. עוד יותר אוטוריטריאן, והכל תמיד תחת האצטלה, והכל תמיד תחת האצטלה של זה למען החלשים, זה למען האומללים, זה למען הנזקקים, למען הנדכאים. כן. אני לא חושב כמוך בנושא הזה. כי אתה טועה. כן, נכון. לא, תשמע, יכול להיות שהקורונה דווקא תזכיר לאנשים מה חשוב באמת, ומה זה באמת אתגרים, ומה זה באמת קשיים. יכול להיות. כי יכול להיות. פתאום אנשים יבינו שלהיעלב מאיזה מילה זה לא סוף העולם. קורונה זה סוף לא העולם. אני לא יודע, אח שלי. תקשיב, אל תשכח שהם לא קראו, הם קראו לווירוס הזה SARS-CoV-2, ולמחלה COVID-19, בגלל שהם לא רצו להשתמש בשמות של חיות, ולא רצו להשתמש בשמות של מקומות, כדי לא ליצור סטריאוטיפ שלילי. כן, רבק. Oh, that didn't work. לא, אז הם לא מוכנים, נגיד, כי קראו לזה בהתחלה סינים בעצמם, ברשת, הנטיזנס הסינים, קראו לזה וופלו, כן? אני קורא לזה ההופלו על שם הארגון הבריאות העולמי, מבחינתי, כאילו, זרוע של הממשל הסיני. אבל זה שם. אבל אתה לא חושב שאנשים פתאום, אתה לא חושב שזאת סתירה שתאיר אותם? אני לא יודע. אני באמת לא יודע. אוקיי. טוב, בסדר, תראה. אולי. אז אין יותר מדי מה לעשות עם זה. יש, להילחם במרקסיזם, קודם כל ולפני הכל. כן, בסדר, אבל זה לרדת על SJW זה קל, כן? הם עושים את העבודה בשבילנו פחות או יותר. אבל צריך להסביר גם מה המקור, וצריך להסביר שבסופו של דבר, אותם אנשים, בדיוק אותם אנשים, אותו הלך רוח, אותו חשיבה, אותו תפיסת עולם אוטוריטריאן של סתימה, אותו הדבר הרג עשרות מיליוני אנשים, לאורך ההיסטוריה. הרבה יותר מכל הנאצים put together. נכון. אבל במקום זה אנחנו מתעסקים בזה שהם מגוחכים, שזה בסדר, כי בכל זאת צריך גם לדאוג להגחיך את זה. אבל that's on us. טוב, יאללה.